היה איזה נער, ילד אהוב, היה יחידי. אמא שלו פינקה אותו בכל הפינוקים, קנתה לו הכל, נתנה לו הכל, הכל מהכל, כל המשחקים, כל הצעצועים, כל הממתקים, הכל. אבל דבר שהכי הרבה הם אהבו לשחק זה מונופול. אמא שלו אהבה את המשחק מאוד מאוד, שיחקה איתו יום ולילה, יום ולילה, ואמרה לו, דע לך, שם המשחק זה לקנות, לאגור ולקנות, ומי שקונה יותר מנצח, מי שיש לו יותר הוא המנצח, בעל המאה הוא בעל הדעה. תדע לך את זה כל החיים, בעיקר במשחק הזה של החיים. ככה היא הייתה מנצחת אותו ומנצחת ומנצחת, ועוד יום עובר ועוד יום עובר. אמרה לו, אני שמחזיקה ברוב, אני השולטת, אני זאת ששולטת במשחק עליך, תלמד, מי שיש לו יותר הוא השולט. ככה לימדה אותו ולימדה אותו וחינכה אותו. הילד אהב את המשחק הזה מאוד. תראו לי ילד נורמלי שלא אוהב מונופול, תראו לי ילד נורמלי בעולם הזה שלא אוהב לשחק מונופול. ואם זה עם ההורים, על אחת כמה וכמה מתוק מדבש. ככה הם שיחקו יום ולילה, סתיו, חורף, קיץ, אביב. הילד אהב מאוד את המשחק וזה עניין אותו, והוא התחיל לאט לאט לקנות ולקנות ולהכביד על האמא יותר בניצחונות שלה, אבל בעיקר הוא אהב לרכוש ולאגור כמו שאמא שלו לימדה אותו. ככה היה משחק יום ועוד יום ועוד יום עד שהתבגר והתחיל לשחק בזה כל יום עד היום, כל היום, פשוט ככה. ויום אחד אמא שלו אומרת לו, דע לך, יבוא היום והמשחק הזה יהיה חלק מהחיים שלך. ככה היא לימדה אותו, המשחק הזה יהיה חלק מהמשחק של החיים. ושיחקנו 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 עד שנמחרתי, הוא אומר, והבנתי מיום ליום מה העניין והשיטה. ויום אחד ישבנו אני והיא והיבסתי אותה, לקחתי לה הכל עד הדולר האחרון, ודבר אחד היא אמרה לי, משפט אחד היא אמרה לי, דע לך בני, דע לך אהובי, יש לי רק דבר אחד ללמד אותך, עוד דבר קטן להגיד לך. אחרי שניצחת אותי, אחרי שאספת וקנית ורכשת, עכשיו תאסוף את הכל ותחזיר לקופסה. כל המלונות, כל הבתים, כל הכסף, כל העסקים, כל הרכבות, החברות, הכל תאסוף ותחזיר לקופסה. כי שום דבר מזה לא שלך, לא היה שלך ולא יהיה שלך. הכל היה זמני, הכל היה לרגע אחד. שום דבר מזה לא שלך, זה היה לפניך וזה יישאר אחריך. שחקנים יבואו, שחקנים באו ושחקנים הלכו. בתים, מכוניות, תארים, סגנים, לבוש, הכל. כל דבר בעולם הזה היה ויישאר. אפילו הגוף של האדם, כל מה שאגרת חוזר לקופסה. ואתה תזכור, אתה תאבד את כל זה. את כל זה אתה תאבד, לא יישאר מזה כלום. כל זה בסוף חוזר לקופסה. כל זה בסוף חוזר לאותו מקום שממנו לקחת. ובן אדם לא עוצר לרגע אחד. לא עוצר ולא שואל את עצמו. כן, קניתי, התחייבתי, שילמתי, רכשתי, סגרתי עוד עסקה ועוד עסקה, טסתי, נסעתי, מה לא עשיתי? עבדתי, מה לא עשיתי? אדם לא עוצר לרגע וחושב. הרי אתה יודע כל דבר בחיים האלה, ככל שאתה משיג יותר, ככה התאבון שלך גודל עוד יותר. ככל שיש לך יותר, הגבול שלך רוצה להגיע למקומות שהשמיים הם הגבול. אין כבר גבול. אתה לא מספיק לעשות שום דבר, אתה מבזבז את כל החיים האלה, החד פעמיים האלה, על הבל ושטות, על תענוגים, על דברים של רגע, על דברים זמניים, שהם בעצם יחלפו עוד רגע וכלום לא נשאר באמת. החיים האלה הם כמו חלום. יום אחד הרגש יעזוב, הכוח ייגמר. ואיך יהיה אפשר ליהנות ממה שרדפת אחריו? איך אפשר יהיה ליהנות ממה שרדפת כל החיים שלך? ואז מה? ואז תחשוב, רגע, מה עשיתי? ברגעים האלה שאין לך יותר כוחות ואין לך שום רגש, סבל, ייסורים, חולאים, צער וכאב, אדם לא חושב.
וזה מה שקורה בעולם שלנו. דור ההשכלה, דור הבלבול, דור הגשמיות. זה הדור שנקרא דור המשיח. כתוב שהמשיח יבוא על חמור. אומרת התורה, אל תקרי חמור, אלא תקרי חומר, שגורם לאדם להיות חמור. כל החומר הזה גורם לאדם להיות חמור. תעצור לרגע, תחשוב, איך אני אהנה מה שהשגתי? אנשים שיש להם מעט נהנים יותר. אנשים שיש להם יותר נהנים מעט. החיים האלה זה מונופול. כל מה שהשגת לא נשאר שלך. ודע לך, מי הוא העשיר? השמח בחלקו. השמח בחלקו הוא האדם העשיר.